Le sportif israélien Shachar Tzuberi a gagné sa première médaille, une médaille de bronze, ce mercredi après avoir terminé en troisième position les épreuves de planche à voile. Alors qu'il se trouve encore dans l'eau, Shachar se presse de téléphoner à sa famille après son exploit olympique. Allô ? Ima ? Ma ? Bisader ? Alcool bisader, alcool mitoyan, sauf sauf zenigmar ! Ah ? המצלמה, אחי, המצלמה. אמא, תראו אותך בבית. אני לא שומע כל כך. נדבר בחוף, נדבר בחוף. ביי, אמא. ביי. ביי. בוא, אח שלי, בוא, תעלה, בוא. אחלה. תן לשיקה, אחי, תן. רגע. כן, סוף סוף זה נגמר, אני שמח, ירדה לי אבן כזאת גדולה מהלב ו... ויש מדליה, אתה מבין? ויש מדליה, כן, שמח מאוד ו... כיף חיים, עכשיו אפשר לשמוח ידעת? האמנתי בעצמי, האמנתי בעצמי, עשיתי את מה שאני יודע היה לי זינוק טוב, אבל פחדתי שאולי הייתי בחוץ החלטתי לחזור, הייתי בטוח ביכולות שלי להתאושש ולדעת שאני יכול להתקדם בחזרה למקומות הראשונים וזהו, השאר עשו את העבודה. מדליה ראשונה, אולימפיאדה ראשונה, ומדליה. כן. לא יאמן. בסדר, דברים קורים. הניוזילנדי, הבריטי והצרפתי שמרו אחד על השני, מה עשית בהתחלה? בהתחלה התחלתי לא טוב, הייתי בטוח שאולי אני בחוץ. ו... ואז החלטתי שצריך להתחיל לחשוב ולהתקדם אחד-אחד, וזה מה שעשיתי.